שלום לכם ושבוע טוב. ביום ה-64 למלחמה, הקרבות והעימותים בכל הגזרות נמשכים באותה עצימות. ברצועת עזה, צה"ל מעמיק את פעולתו גם בח'אן יונס עם התקלויות פנים מול פנים מול מחבלים. בגבול הצפוני, סך הכל למעלה מ10 שיגורים לעבר ישראל, ירי שנמשך לאורך כל היום מגבול הצפון, וישראל שמגיבה חזרה, 3 חיילים נפצעו מירי נ"ט. גם הערב, המונים בעצרת החטופים בתל אביב, מיד המשוחררות מהשבי מדברות בהצהרה מיוחדת. ובינתיים גם בים האדום החות'ים לא נחים ומחריפים את האיום, כל ספינה שתעבור שם לכיוון ישראל תותקף. אנחנו גם הערב בין צפון לדרום עם כל הדיווחים על כל מה שקורה שם הערב, נהיה כמובן בכל המוקדים. עוד קודם אל מה שהותר לפרסום לפני שעה קלה. 4 לוחמים שנפלו בקרבות ביממה האחרונה. רב סמל ראשון במילואים ליאב עטיה, בן 25 מבאר שבע, לוחם בגדוד 6623. רב סמל ראשון במילואים עומרי בן שחר, בן 25 מגבעתיים, לוחם בגדוד 6623. סמל מאור כהן אייזנקוט, בן 19 מאילת, לוחם בגדוד 12 חטיבת גולני, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. סמל ראשון יונתן דין חיים, בן 25 מרמת גן, לוחם בגדוד הנדסה 603. סמל ראשון חיים מאיר עדן, בן 20 מרחובות, לוחם בגדוד 13 חטיבת גולני, נפטר מפצעיו היום לאחר שנפצע ב7 באוקטובר באורח קשה. והיום הותר לפרסום גם שמו של סער ברוך, בן 25, שנרצח בשבי חמאס לאחר 64 ימים בשבי. יהי זכרם ברוך. ואנחנו עכשיו אליך, רועי שרון, עם פרטים על כל אותן התקלויות, על כל אותם קרבות שבהם נפלו הלוחמים. כן, קרבות קשים שמתחוללים ברצועה, גם בדרום הרצועה, גם בצפון הרצועה, מספר נפגעים וגם פצועים קשה, 15 פצועים קשה, שזה מספרים שמזכירים לנו את תחילת התמרון הקרקעי לפני חודש וחצי, חלקם מרימונים, חלקם מטילי נ"ט, חלקם מפצמ"רים, חלקם מחבלים שיוצאים מפיר, התקלויות, הרבה מאוד התקלויות. עשרות מחבלים שהכוחות מצליחים לחסל, עשרות יעדים שמושמדים על ידי כוחות צה"ל, עשרות מחבלים גם שנכנעים וזורקים את הנשק, תיעוד שעוד מעט נראה, אבל בהחלט יש הרבה מאוד קרבות באזורים האלה של ח'אן יונס, איפה שאוגדה 98 מתמרנת מאמצע שבוע שעבר. באזור הזה מחבלים גם שיורים לעבר הכוחות, גם ממסגדים וגם מפירים וגם מבתים, אחרי שכבר עברו תקיפות, וגם באזורים של סג'איה ושל ג'באליה. ובואי נראה קטע באמת מהלחימה, משהו שקצת ממחיש לנו את עוצמת האש שם, כוח של יהלום בהתקלות היום מול מחבלי חמאס. בואי נראה את הקטע. רימון! תן גיבון! רימון! תן לו! הגענו לכאן, התחלנו לסרוק את הבית, נכנסנו מהפתח שנמצא כאן, וזה בעצם ביצענו ראש חץ ראשון מהימין. לאחר ההתחלה קיבלנו צרור מהדלת הזאת, דילגנו חזרה אחורה לפתח תוך כדי ירי, ואז נענו חילופי אש ורימונים עם המחבל באיתור הזה. מחבל נפל! מחבל אחד! שגי, אולי יש עוד אחד! עוד מחבל! כן! קיבלתי! מחבל שני! שיהיה קדימה, מחבל נוסף! זה הגופה של המחבל הראשון, זאת הגופה של המחבל השני, סך הכל 2 מחבלים הרוגים. טוב, זה ממש לראות את זה פנים מול פנים בתוך הקרב. כרמל דנגור, אנחנו אלייך עכשיו עם עוד פרטים על אותן תקריות שבהן נפלו הלוחמים. כן, אז רשימת הנופלים בקרבות הקשים הולכת ומתארכת לצערנו, והערב, כפי שאמרת, הותרו לפרסום שמותיהם של 5 לוחמים נוספים. 4 מתוכם נהרגו בקרבות ביממה האחרונה, בקרבות בדרום הרצועה, באזור ח'אן יונס, וזו עדות לעד כמה
קשים הקרבות שמתנהלים שם בשלב הזה, בשלב השני בעצם של התמרון. הנופל החמישי, חיים מאיר עדן, נפצע קשה בקרבות ב7 באוקטובר ומת מפצעיו בבית החולים בסוף השבוע. הוא לוחם מגדוד 13 של גולני, גדוד שאיבד יותר מ-40 מלוחמיו בימים הראשונים של הלחימה, בימים של 7 באוקטובר, בימים לאחר מכן. מאור כהן אייזנקוט, אחיינו של אייזנקוט, מגדוד 12 של גולני, ויונתן דין חיים, לוחם בגדוד 603, גדוד הנדסה, נהרגו כתוצאה מפיצוץ מטען במסגד. קצין ושני לוחמים נוספים נפצעו קשה כתוצאה מאותו פיצוץ מטען. ואחרי הדברים ששמענו משר הביטחון גלנט, גם הרמטכ"ל הרצי הלוי מדבר הערב על יותר ויותר מחבלים שנכנעים, שמרימים ידיים. בואו נראה את הדברים שהוא אומר הערב בהדלקת נר שלישי של חנוכה יחד עם לוחמי נחל. אנחנו רואים כל יום עוד ועוד מחבלים שנהרגים, עוד ועוד מחבלים שנפצעים, ואנחנו רואים בימים האחרונים מחבלים שנכנעים. סימן להתפרקות של המערכת, סימן לזה שצריך ללחוץ יותר חזק, וזה מה שאתם עושים. עם ההתגברות של האור אנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים להביא חטופות וחטופים. זה מסובך, זה קשה, אבל אין אור יותר גדול מזה שאנחנו רוצים להביא, ואני מאוד מאוד מקווה שנצליח בכל הדרכים. עושים באמת את הכל.